אולי אם היא אפילו הייתה מציירת, והיא עדיין לא מציירת, אבל רק רושמת, החיתוך היה כואב וחד. וגם במקרה הזה, הפסטל והלוב מסביב של הנייר, לא דומה כאילו זה היה נעשה על בעל. ודיברנו על נייר, ועוד מצוירה סופר מאושרת, נעמה רז, שלפחות נכון לעכשיו כל העבודות שלה הן בנייה, ושמשחקות בין הקלט ממד לדו ממד, בעצם שקיר, חיים וטוב.